אוקיי, טוב צ'אט, בשום השם נעשה ונצליח, 1x, אם אתה בלייב, תוציא לי את הדרגון ג'ינג'ריני, סמי, תוציא לי, 3, 2, כולה מזל בצ'אט, צ'אט, כולה מזל, מזל, ומתחילים צד הסקאמרי, מזל, נו, לא יודע, דסטיני והשטויות שלה, זה עובד, לא עובד, אין לי מושג. תודה רבה על הצד הסקאמרי מילה, מזל, יאללה, 3, 4, קניתי, בשם השם נעשה ונצליח, משקפי המזל, קוקי אנד מילקי. קוקי אנד מילקי. מה? אחי! מה? לבקה פרזה פרזנטה. אחי, קוקי אנד מילקי! יצא קוקי אנד מילקי, אחי, זה אשכרה עבד! מה אתה מבלבל? דולפין אני ואתה אחי, דולפין. אני אמרתי 1x, if you watching my stream, give me cookie and milky. I get cookie and milky, chat. I get cookie and milky. Oh no, chat. 1x, you watching my stream now? Oh,